المسيحيين ضد هذه الحرب. أنا كمسيحي في لبنان وضمن التعوى كل السنة وكل الدروس، وأنا أكيد أنه قسم كبير من الشيعة لا يريدون أن تتدمر منازلهم، ولا يريدون أن يموتوا أطفالهم ونساءهم ورجالهم وشيوخهم. תשואות ומחיאות כפיים של הקהל. תשואות, מחיאות כפיים, אמירות חותכות, וכל זה מגיע כיוון שצהל מראה את העוצמות שלו ומכה באויב חזק. וכתוצאה מכך, הבלוף של חזבאללה נחשף גם בעיני הלבנונים. עד אז הלבנונים אמרו, טוב, לחזבאללה יש סיכוי מול ישראל, גם ישראל מורתעת בעקבות כך שישראל לא הגיבה כמו שצריך לחלק מהאיומים של חזבאללה ואפילו הפעולות שלהם. מה שאנחנו רואים כאן, אנחנו רואים פוליטיקאים, אקדמיים, אנשי תקשורת, יוצאים קבל עם ועדה נגד חזבאללה. הדבר הזה הוא משרת אותנו כדי א', להחזיר את ההרתעה, להחזיר את הביטחון למדינת ישראל ולתושבים שלה, ובעיקר להגיע להסכם שטוב לנו.